אל תאכל שטויות לפני הארוחה. זה המשפט שיוצא לנו כשאנחנו רואים את הילד בא לחטוף משהו, כשעוד מעט יש ארוחה. המשפט הזה לא בטוח טוב לנו, כי אנחנו לא רוצים להדביק לאוכל תווית של משהו לא בסדר, של אתה עושה בחירה לא טובה, אני אחליט במקומך. דווקא בנקודה הזאת יש לנו הזדמנות ללמד את הילד שלנו מיומנות. לשאול אותו, אתה רעב? כי אני רוצה שהוא ידע לשאול את עצמו את השאלה הזאת ולזהות את הרעב שלו. אחרי ששאלנו והוא ענה, אפשר לבדוק ביחד איך הכי כדאי לנהל את זה. אולי כדאי להקדים את הארוחה, אולי אפשר לקחת חצי ממה שהוא חשב וככה לשמור את התיאבון לארוחה, ועוד רעיונות שאין בהם תחושת אשמה או בושה, אלא פיתוח מיומנות של ניהול אכילה, שאיתה אנחנו באמת רוצים שהילדים יגדלו ויוכלו לקחת אותה לחיים הבוגרים שלהם. אם גם אתם הורים לילדים ואתם רוצים לדעת איך לנהל עם הילדים שיח מקדם, בונה וחיובי, ביחס לאוכל ולעזור להם לטפח את המנגנונים הטבעיים הטובים שלהם, אני מזמינה אתכם לסדנה הקרובה שלי, סדנה של 3 שבועות בליווי צמוד שלי, שבה מקבלים את כל השיטה לנהל את האכילה, עם מיינדסט, כלים והרבה דגש על שפה אימונית שרותמת לפעול ממקום טוב וביחד. תגיבו סדנה, אני אשלח לכם את הפרטים.